זה לא כל כך נעים לראות גן סגור. כך זה בשיר, אבל זו המציאות אותה חוו בבית הספר למחול הקבוצה ביפו. מנהל המתנס ביפו ממנו הם סוחרים את המקום, החליט לסלק אותם לאלתר, לאחר 13 שנות פעילות במקום. רוקדים בצו בית משפט, בכתבה הבאה. מי לא חלם פעם ללמוד לרקוד עם טובי הרקדנים בארץ? את החלום הזה מקשים בית הספר למחול הקבוצה ביפו. עשרות תלמידים מגיעים מדי יום ליפו, אל המתנס הערבי-יהודי, שם בית הספר סוחר אולמות למחול. עד שבוקר אחד הגיעה הודעה לפינוי מיידי. ביום ראשון אני קיבלתי מכתב מעורך הדין של חברת מוסדות, שהיא חברה שמפעילה העירייה, שבה אנחנו מתבקשים לפנות את המקום לאלתר. שגם תבינו שהיו קורסים, יש קורסים, יש שיעורים שרצים. באותו יום, לקראת שעות אחר הצהריים, הגיעה לכאן מנהלת התחזוקה של המקום, הגיעה למשרד, אני הייתי לבד, והוא פשוט התחיל בפעולה של פינוי החלפת המנעולים. עכשיו תביני, זה היה בסביבות שעה 4, כשבשעה 6:30, יש כאן קורס סמסטריאלי, מותנים כבר 3 חודשים. את הקורס עצמו אנחנו פשוט הצלחנו ככה מעכשיו לעכשיו לקיים מקום חלופי שאנחנו סוחרים. המרכז הקהילתי הערבי-יהודי שמזכיר את שטחו לקבוצה ביפו, מנוהל על ידי אברהים אבו שינדי מאז הקמתו ב-1993. הבעיה המרכזית שלנו היא קודם כל עם הדרך והצורה הכוחנית שבה הוא החליט לפעול. וצריך לזכור שמדובר פה בדמות ציבורית, בעובד עירייה שנוהג במתנס הזה כבשלו. לאחר החלפת המנעולים פנתה הקבוצה ביפו לבית המשפט והשיגה צו מניעה זמני, המחייב את המתנס לאפשר לבית הספר להמשיך ולפעול בו. כשאנחנו נכנסנו למשרדים אנחנו ראינו שפשוט לקחו את כל הציוד שלנו, פשוט פינו את הכל למין מחסן קטן בצד, גרמו נזקים כמובן תוך כדי. כעת אנחנו כן פועלים מכאן ומחכים שהנושא יתבהר. רצינו לקבל את התגובה של אברהים, מדוע בעצם דרשתם מבית הספר להתפנות? כרגע לא מגיב על זה, כי העניין נמצא כרגע בהליך משפטי, ואין תגובה כרגע. יש אפשרות לקבל את זה בכתב? לא. אברהים מנהל את המתנס כבר 21 שנה, מאז שהמתנס הזה בעצם הוקם. רוב התגובות שקיבלנו מפקידים הבכירים בעירייה זה שהם יבדקו את הנושא. ניסיון שלנו להיפגש פנים אל פנים מול הגורמים האלה נהנו בשלילה. העירייה כרגע לא השמיעה את קולה לבעד או לנגד. יכול להיות שהם תומכים בהתנהגות כזאת של עובד שלהם. חברת מוסדות חינוך המפעילה את המתנסים בתל אביב, מגבה את פעילותו של מנהל המתנס וטוענת כי הפינוי נעשה מכיוון שאין חוזה חתום בין בית הספר למתנס. למעשה כבר הגענו להסכמה ולחוזה כתוב שמוסכם על שני הצדדים בינינו לבינו לפני שנה, חוזה לשלוש שנים. החוזה הזה תקוע כבר מעל שנה אצל היועץ המשפטי של חברת מוסדות, אבל זה לא הפריע למר אבו שינדי להתנהל איתנו מאז על פי החוזה, לרבות שכר הדירה שהעלה לנו. מחברת מוסדות חינוך נמסר כי מר אברהים אבו שינדי פועל בהתאם להנחיות העירייה. יחד עם זאת, בימים אלו, מתקיימים מגעים בין הצדדים בניסיון להגיע לפשרה. הייתכן כי העירייה נתנה הנחיה להחליף מנעולים ולפנות בית ספר למחול רגע לפני תחילת שנת הלימודים? לשאלה זו, העירייה סירבה להגיב, ובחרה רק לציין כי מנהל אגף קהילה נוער וספורט, האחראי למתנסים בעיר, הציע לקיים פגישה בין הצדדים על מנת להגיע לפשרה לסביות רצון כל המעורבים ולאפשר את המשך פעילות המחול במרכז הערבי-יהודי. אנחנו נלחמים פה על החיים שלנו כאן, על הזכות להמשיך אחרי 13 שנה לרקוד פה וללמד פה, ואנחנו מקווים שזה יקרה.